מה זה? שוס. עוד שוס. עוד שוס. מי נשוס? אתה אוהב את שוס? אני אביא לך. דון ביזו, דון ביזו על השוס. מי נשיקה על השוס? נשיקה על השוס. פולי מואה. ביזו, ביזו על השוס. ביזו על השוס. אין סוס. ביי. פעם הגזמתי, לא? פעם הגזמתי, לא? טנדו שוקי? וואי, הם יאהבו את זה. תני את זה להשיח. אה, הוא רוצה שם? לא הגזמת בכלל, הוא מאוד יאהב את זה. הוא רעב. וואו, וואו. ממש מתאים לך לעבוד עם סוסים, אמא. ממש מתאים לך לעבוד עם סוסים. הופה. נחום תקום. הופה. כל חמודי. אשוש. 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 חיים. מנקה את הידיים? כל הכבוד, אמא.